אחותי, כתבה ריקי זקן. יש לי אחות כזו מיוחדת, עם ריסים ארוכים ושתי גומות חן. אני קורא לה מתוקונת. כל היום אני נותן לה נשיקונת. נשיקונת קטנה, נשיקונת עדינה, לאחותי הקטנה. יש לי אחות מיוחדת במינה. היא מחייכת אליי ואני מתרגש. כל היום אני אומר לה שאני אוהב אותה מכל הלב. אני קורא לה מתוקונת. כל היום אני נותן לה נשיקונת. נשיקונת קטנה, נשיקונת עדינה, לאחותי הקטנה. כל היום אני נותן לה חיבוקון. אחותי הקטנה אוהב אותה המון.